ידם, מגזים כרוגל, באמת שלא חסר דבר, לא. תרשו לי להזמין את חברתי היקרה, הזמרת האדירה
Yeah.
אתם יודעים איך אנחנו נהנים? המופע הזה נולד בעקבות החמשת החודשים האחרונים, ואם אנחנו מחפשים קצת החלמה לנפש, החלמה לגוף, החלמה למחשבות, ואנחנו רוצים לייצר שמחה, כי שמחה זה כוח, שמחה זו עצמה, ומוזיקה זה חלק מההחלמה הזאת. אנחנו כל כך שמחים להיות חלק במופע הזה. דוד קידושה, האפיק המוזיקלי שלנו, והלהקה הנהדרת שיש לנו כאן על הבמה. אז בואו איתי ביחד קצת נעשה רוק אנד רול. אני מאוהבת, כן.
יום חמים, יום צעים, יום תמים, הלכנו עם השמש בארון, יום זרון, לילה טוב, היה לנו לב. רגע, אני קובעת. בוקר קם מול הים, אין שם, נכנס היום בשעה, בחלום עץ אלון, ובינו ניצטו באור השחר. עם דוד קריבושה,
עשה לי כמה ריבודים, כמו תני לי את הלב, אתמול הראשונה, הרבה שירים עשה לי את המוזיקה בזמן, וזה כיף, כיף להיות בזמן כאן. בבקשה. שיר שנקרא זה כינור דוד ביד רבי דוד.
Come on!
שלום לכולם.